חברים, חייבים לדבר על המקצוע הביזיוני הזה שנקרא ליצן רפואי. הם פשוט הולכים בבית חולים, כאילו הבית חולים זה של אבא שלהם, כאילו הם רופאים. מגיעים, מתחילים להתלוצץ עם רופאם. אם יש רופאים במסדרון, עושים לו וג'י. נראה לכם לגיטימי? הם מגיעים, הם הולכים במסדרון, כאילו הבית חולים של אבא שלהם. כאילו אבא שלהם חולה, הבית שלו. מגיעים במסדרון, עושים לך צ'קה, מה נראה לכם? מה, אתם רופאים? הולכים עם חלוק. מה הקשר חלוק? מה אתם צריכים חלוק? מה, ניתז עליכם דם? לא. אז מה אתם צריכים חלוק? מגיעים, חושבים, יכולים להפחיד אותי, אתם לא תפחידו אותי. עליי לא תדרכו. מה זה, איפה ליצנים רפואיים היו ב7 באוקטובר? אתם מכירים ליצן צבאי? למה יש רק ליצנים רפואיים? אני אגיד לכם למה, כי ליצנים הם לא עושים צבא. מגיעים ישר לגיל 18, הולכים לאוניברסיטה, לומדים רפואה, הופכים להיות ליצנים רפואיים. מי שיחליף את המילה ליצנים במילה ארמנים יבין כמה זה עמוק. תחליפו את המילה ליצנים במילה ארמנים, תקבלו טק את הספר מיינקאמפ לראש. כל מי שמחליף את המילה ליצנים במילה ארמנים יקבל את הספר מיינקאמפ מתנה. זה עד גמר המלאי. אבל מה הכי גרוע בליצנים רפואיים? הם עושים מהכל בדיחה. מגיעים לאנשים, אנשים חולים בבית חולים, במצב הכי קשה, מגיעים מצחיקים אותם. מה נראה לכם? שמחלות זה צחוק? מה הכי גרוע בליצנים רפואיים? הם מסמכים אנשים חולים בסרטן. לא אמורים... אנשים יתחילו לחשוב, אני אחלה בסרטן, יגיע ליצן רפואי, יהיה לי כיף. לא, לא ולא. צריך למנוע מאנשים. אנשים בסוף יחשבו את זה, ירצו לחלות בסרטן. וככה התחלואה בסרטן תעלה. למה שנעשה את זה? ליצנים, אם אתם רוצים לעזור לכם, להילחם בסרטן, תפסיקו לשמח חולי סרטן, לכו תשמחו. אין מספיק חולי איידס. לכו תשמחו חולי איידס. אנשים יהיו חולים באיידס בהמוניהם. איזה כיף, ייגמר הדבר הזה, ייגמר הסיפור של סרטן, כל החולי סרטן ילכו הביתה, זהו. למה אתם מתעקשים לשמח חולי סרטן? לכו זדיינו. אין, אני אמרתי את זה, לכו זדיינו בטוסיק. אין, אני לא מפחד להגיד את זה, המסר הזה הודהד. תודה רבה לאגודה למלחמה בסרטן שמימנה את הסרטון. תודה רבה לאגודה למלחמה בסרטן שעשו לי ספונסר לסרטון. האגודה למלחמה בסרטן, פשוט ליהנות מהדרך. תודה לאגודה למלחמה בסרטן. תודה רבה לאגודה למלחמה בסרטן שעזרה לי עם האלתורים. כל אלתור שפה, האגודה למלחמה בסרטן עזרה לי. איך אני? האגודה למלחמה בסרטן תומכת במה שאני חושב כרגע, בסרטון הזה, עכשיו. עדיין הליצנים רפואיים, הם מביאים סרטן, זה מסר שהאגודה למלחמה בסרטן אישרה לי להגיד. האגודה למלחמה בסרטן עומדת מאחורי המסר הזה. אין סיבה לתבוע אותי. מה, נראה איזה תשדיר קצר? עישון פוגע בבריאות ואף עלול להיות משאלת מוות. האגודה למלחמה בסרטן. אז מה המשאלה שלכם? הספר מיינקאמפ מתנת האגודה למלחמה בסרטן. מילה ליצנים במילה ארמנים, תקבלו טק את הספר מיינקאמפ לראש מתנה.